וואו, איזה בלגן של גיוסים. אני לא מספיקה. מיכל, מה קורה עם המועמדים לתמיכה? אמרת שפתחת משרה לפני שבוע. למה לגייס עובדים זה כזה בענן? תגידי, איך לא גייסתם את עומר אליאס? הוא אמר לי שפנה אליכם ולא חזרתם עליו. הוא מושלם. אתמול הוא התחיל אצלנו. מה? הוא באמת פנה. אוף. פספסתי אותו לגמרי. מורני, תגלי לי פליז, איך את מספיקה גם לא לפספס וגם לגייס? מה הבעיה? יש לי CV. מערכת גיוס שעובדת בשבילי. היא זוכרת גם כשאני שוכחת. CV, מערכת גיוס שעובדת בשבילך. אף מועמד לא נשכח, והגיוס מוצלח.